בואו נדבר על אהבה. כתבה ריקי זקן. אהבה. אהבה מרגישים בלב, אהבה מרגישים בבטן. אפשר לאהוב חבר טוב, אפשר לאהוב חיית מחמד, אפשר לאהוב בובות, אפשר לאהוב מכוניות. אהבה מרגישים בלב, אהבה מרגישים בבטן, מרגישים שאוהבים. להרגיש אהבה. כשמישהו מחבק אותך, כשרוצים להיפגש, להרגיש אהבה, וכשאתה מחבק. כשאתה מדבר, כשאתה יודע להקשיב. האחר מרגיש, האחר הוא אני, ואני מרגיש אוהב. האחר הוא אני. כשאני אוהב, האחר אוהב אותי. כשאני מבין, האחר מבין אותי. האחר מרגיש, האחר רגיש. האחר הוא חבר. הוא מכבד, אני מכבד. הוא משתף, אני משתף. האחר רוצה לשחק איתי, ואני איתו. האחר הוא אני, ואני אוהב אותו. אני אוהב אותו כי הוא מצחיק, כי הוא חכם, כי הוא חזק ואמיץ. אני אוהב אותו כי הוא יפה, כי הוא מוכשר. כי גם אני כזה אוהב מכל הלב. מכל הלב. מכל הלב להקשיב זה חשוב, מכל הלב לתת, מכל הלב לארח, מכל הלב לומר את האמת, מכל הלב אני רוצה שיהיה טוב לחבר, באמת, מכל הלב. אני רוצה חבר שמח, מכל הלב לעזור אחד לשני לנצח, להיות יחד. יחד, ששניים משחקים, לא רבים, לא מתווכחים. מוצאים סדר גם באי הסכמה, מוצאים פשרה, מגשרים על מה שרע. מקשיבים תמיד לשני הצדדים. כל אחד מדבר בתורו. כל אחד משחק בתורו. כל אחד מטפס בקצב שלו. קצב. אחד איתי, אחד מהיר, רץ מהר, הולך לאט. כולם בסוף מגיעים לאותה הנקודה. חברים לא עושים תחרות. תחרות יש רק במרוץ,
חברות היא לא מרוץ. חברים, זה לזה עוברים. חברים, אנחנו בוחרים. יש קרובים, יש רחוקים, אבל כולנו חברים.